שעה הייתה 7 בבוקר. צריך להעיר את הילדים, להכין להם בגדים על הכיסא, לגרור אותם לצחצח שיניים. הבוקר הוא לא זמן לריגושים. ואז זה קרה. ב7 בבוקר, לפי שעוננו, 5 בנובמבר 2008, האיש ששאל את אמריקה אם היא מוכנה לחלום איתו ולחלום אותו, קיבל ממנה את התשובה. It's the answer that led those who've been told for so long by so many to be cynical and fearful and doubtful about what we can achieve to put their hands on the arc of history. כבר 7:10, כשברק אובמה עומד על הבמה בשיקגו ומדבר אל האנשים שהיו מוכנים לשים את ידם על קשת ההיסטוריה ולחופף אותה לכיוון של תקווה לימים טובים יותר. עוד לא הערתי את הילדים, עוד 20 דקות הם צריכים להיות מוכנים לצאת, ואני עומדת שם מול המסך ולא יכולה להוריד ממנו את המבט. There are mothers and fathers who will lie awake after their children fall asleep and wonder how they'll make the mortgage or pay their doctor's bills. Or save enough for their child's college education. מה יש בו באיש הצעיר שעומד מול מאות אלפים ומיליונים, ואז הוא נוגע בעדינות ברגע הזה, כשהילדים ישנים והחשבונות נערמים, וההורים לא מסוגלים ללכת לישון כי אין להם מושג איך ישלמו את המשכנתא. מה יש בו שנשמע אמין וחם ומזמין וכל כך אנושי? עמדתי שם מול המסך, השעה הייתה כבר כמעט 7:30. ההסעה של הילדים עוד רגע מגיעה, אני חייבת לשים להם את הסנדוויץ' בתיק, ואז הוא מתחיל לדבר על אן ניקסון קופר, בת 106. She was born just a generation past slavery. A time when there were no cars on the road or planes in the sky. When someone like her couldn't vote for 2 reasons, because she was a woman and because of the color of her skin. האם זאת רק רטוריקה מוצלחת? הרי לא צריך להיות ברק אובמה כדי לדעת לספר סיפור, לשפוך אותו אל תוך דמותה של אישה אחת שנולדה מזמן, כשלא יכלה להצביע בבחירות, גם בגלל מינה, גם בגלל צבע עורה. She was there for the buses in Montgomery. A man touched down on the moon. A wall came down in Berlin. A world was connected by our own science and imagination. And this year, in this election, touched her finger to a screen. הנה הוא לוקח את אן ניקסון קופר, מן האוטובוסים של מונטגומרי אלבמה, שהרשו לשחורים לשבת רק מאחור, אל המסע לירח, ואל חומת ברלין. הנה הוא מחבר את האישה האחת הזאת אל ההיסטוריה. אישה שחורה מאטלנטה, שקיבלה את הזכות להצביע רק לפני 43 שנים, כשהיא הייתה כבר בת 63. וכשהסיפור הזה בא מפיו של גבר שחור בן 47, שזה עתה נבחר להיות נשיא ארצות הברית, פתאום זה הרבה יותר מפסקה מוצלחת בנאום ניצחון. פתאום היה ברור שקרה שם משהו באמת, שברק אובמה הפך, עוד לפני שהתחיל לכהן, לנשיא חד פעמי. ואני עומדת שם כבר שטופת דמעות מול המסך, האוטובוס של המועצה מצפצף בחוץ, אבל מול העיניים שלי איש אחד, דק גזרה ואלגנטי, מצליח להפנט עולם שלם. לא בגלל שאינו פוליטיקאי, ההפך, הוא חי את המשחק הפוליטי כבר שנים. לא בגלל שהוא חף מחולשות, ההפך, משהו בהתנהלות שלו ממחיש את העובדה שהפוליטיקה היא מפעל אנושי, ולכן היא נגועה באותן חולשות שאנשים נגועים בהן. הוא יטעה ויפול ויקום, ופה ושם ייקשל, אבל את הנאום הזה ואת המסע המופלא הזה משולי החיים אל השפיץ שלהם, איש כבר לא ייקח ממנו. איך הוא עשה את זה? אולי זאת הביוגרפיה שלו, שנשמעת כמעט בלתי אמינה, אולי זאת היכולת שלו להפעיל אחרת את המכונה הפוליטית הישנה, אולי זה החיבור של הכל ביחד. ברגע שהאיש הזה נכנס לחיינו, העתיד כמו נכנס יחד איתו. ה-DNA שלו גלובלי, הדיבור שלו נשמע יצירתי, והרוח, רוח דמוקרטית במובן הכי עמוק של המושג. I will listen to you, especially when we disagree. There will be setbacks and false starts. אני אקשיב לכם, הוא אומר, בעיקר כשלא נסכים. והוא כבר מבטיח אכזבות, והוא מודע לגודל הציפיות, והוא עלול לטבוע בהן ובתוך ים החזיתות. איך לצאת מעיראק ואיך לנצח באפגניסטן, והכלכלה ותעשיית הרכב ומשק האנרגיה וביטוח הבריאות. מי ששואל עכשיו האם אובמה יצליח, לא צפה כנראה בנאום ההוא בשיקגו. מי שצפה יודע שהאיש הזה נולד להנהיג, לא בגלל שהוא מנפיק הצלחות,
אלא בגלל שהוא יודע לרתום מיליונים שילכו איתו ביחד לגרש את הכישלונות. בגלל שיש בו את היכולת הזאת להפעיל אנשים, להדליק בהם ניצוץ מחולל השראה, לגרום להם להאמין. איך אני יודעת? כי ניסיתי את זה על עצמי. ניסיתי לקרוא בכל רם את פסקת הסיום של הנאום. תקשיבו לחיקוי, תחזרו למקור, פתאום תבינו הכל. This is our time to reclaim the American dream and reaffirm that fundamental truth that out of many we are one, that while we breathe we hope, and where we are met with cynicism and doubt and those who tell us that we can't, we will respond with that timeless creed that sums up the spirit of a people. Yes, we can. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you.